שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב, אתם ואני, אנחנו בערוץ טוב, אורחנו הבוקר, עורך הדין נתי רום, איש חוננו, ארגון שנלחם. שלום ובוקר טוב. שלום ובוקר טוב. ואני אגש ישר לעניין שלשמו התכנסנו, שמעתי נתון, הייתי אומר מבחינתי מדהים, גם פוליטית, גם חברתית, גם ביטחונית, שכמות המעצרים המנהלתיים עכשיו בממשלה הזו, בעידן הזה, עלתה פלאים. אמת? אני ראיתי איזשהו נתון כזה, לא עשיתי את הסקירה ההיסטורית, אבל בהחלט אפילו מעצר מנהלי אחד, במיוחד בנסיבות שקרו עכשיו, הוא מיותר ואסור שיקרה. למה אתה מתכוון? זאת אומרת, בעצם המעצר המנהלי הזה נעצרו כ-15 עצורים באירועי חווארה, אנחנו טענו מההתחלה שאין שום אינדיקציה לעבירה של עבירה פלילית, והייתה לנו תחושה שמדובר באיזושהי הכנה למכינים את הקרקע למעצרים מנהליים. חלק מהמעצרים קדמו להם שיחות של שבק, שיחות עזרה, של איומים על, על המשפחה או על החשודים שלא יבצעו מעשים אסורים, ואם לא ישלמו על כך מחיר. ואכן נעצרו כ-15 בחורים, ואנחנו טענו מהרגע הראשון שהם לא עברו שום עבירה פלילית, חלקם אפילו נתנו אליבי שבכלל לא שהו במקום. המשטרה עיררה, בית המשפט השלום בירושלים שחרר את החשודים, המשטרה עיררה לבית המשפט המחוזי, וגם בית המשפט המחוזי קבע שיש לשחרר אותם, משום שאין בעצם עבירה, אין אינדיקציה לעבירה, וראו איזה פלא, כמה דקות לאחר פסק הדין, שניים מהחשודים מקבלים צו מנהלי. תגיד לי, הם קיבלו צו מנהלי שחתום עליו שר הביטחון, גלנט. שר הביטחון של... נכון, הוא גם... של... כן. בבקשה, תמשיך. כן, תשמע, המציאות היא מורכבת מאוד ומאוד מאוד לא ברורה. להוציא צו מנהלי לאחר ששני ערכאות קבעו כי האנשים לא עברו עבירה פלילית, זה צו דרקוני שעשה, ובטח ובטח שאי אפשר לעשות קרי פיקינג כזה, ללכת לבית המשפט לבקש הארכת מעצר, וכאשר היא לא ניתנת, אז אפיל את הכלי הדרקוני המנהלי, ובאמת שאין מקום בממשלה ימנית שכזו לצווים שכאלה. תכף אדון איתך בכלל בתופעה של מעצרים מנהלים, שאם אינני טועה, אתה העורך דין והמשפטן בין שנינו, אבל אם אינני טועה, זה בכלל מורשת בריטית עתיקת יומין, עוד לפני קום המדינה כמובן, אבל תכף נדבר על זה. אבל אני רוצה לשאול אותך, אתה לא מרגיש איזשהו קושי בהוויה שלך? הנה, אתה אמרת את זה, ממשלת ימין, עוד אמרנו מלא על מלא, והנה, מעצרים מנהלים, משהו לא קשה לך בזה? תראה, אני לא איש פוליטי, אני באמת אנסה להתמקד בעריכת הדין ולהצמד לעובדות ולראיות שבמקרה הזה אין אותם, ולכן האנשים האלה צריכים להיות משוחררים. הכלי המנהלי הוא באמת כלי דרקוני שצריך להישמר רק להגנה של דמוקרטיות במצבי חירום בלבד מול טרור. כאן זו לא המציאות, וכדאי מאוד שממשלת ישראל, כמו שאתה אומר על ימין, תדע להפחיד בין אוהב לאויב, ובטח שלא תפעיל כלים כאלה כלפי נערים, יש גם קטין בפרשה, מעצר מנהלי כנגד קטין, אנחנו רואים בחור שירה בירושלים על יהודים בשבת, שנמצא בן 13, נמצא בשהו הוסטל, מתבדח ומתלוצץ, ומצד שני נער קטין שעכשיו נעצר במעצר מנהלי כאשר אין שום ראיה כנגדו, הדבר הזה צריך להפסיק. ואנחנו מקווים מאוד שגם שר לביטחון לאומי וגם כל הממשלה הימנית הזאת תתקדם לכיוון הזה. תאמר לי, האם אני צודק שקשה מאוד להתגונן מול צו מנהלי? כי אתה מקבל הודעה ואין לך מושג מה היה המידע, אין לך מושג לא למעלה, לא כלום. צו וזהו. לא רק זה, זה נראה שהמחלקה היהודית בשבק והמפלג הלאומני בימ"ר ש"י פשוט משחקים כרצונם, הרי מגיעים לשר עם מידע מודיעיני שגם הוא לא לגמרי חשוף אליו ולא מבין אותו בכובד ראש, שגם ניכר בצווים האלה ספציפית שהם הוצאו בחופזה, כך שלא נראה לי שמישהו יתעמק בעניין, וברגע שאתה מסתמך אך ורק על פקידים במחלקה היהודית בשבק ובמפלג לאומני ימ"ר ש"י, שאנחנו כבר מכירים כמה הם משקרים וכמה הם מכוונים את כל חיציהם באופן קונקרטי כלפי אנשים מסוימים כאוות נפשם, הרי אי אפשר לאפשר לדבר הזה לקרות, בטח לא אחרי שנעשו שתי ערכאות,
אי אפשר ללכת לפנות לבית המשפט, לבקש סעד של לעצור אותם ולהוכיח את מסוכנותם, וכאשר בית המשפט קובע שאין מסוכנות שמצדיקה מעצר, בעצם ללכת לכיוון אחר מנהלי, זה פשוט דבר שלא יעשה. איך ייגמר העניין הזה? איך משחררים את הצעירים האלה ממעצרם המנהלי? או שזהו, חתום ונגמר? יש דיון הבוקר בעניינם, אבל צריך להבין שהסיכויים הם מאוד מאוד קלושים. אני לא זוכר בהיסטוריה מצב שבו המדינה והשבק ביקשו מעצר מנהלי, ובית המשפט לא אפשר זאת. הרי בסופו של דבר בית המשפט חשוף למה שהמדינה ומה שהשבק מציג בפניו. אין שום פיקוח על הדבר הזה. הם יכולים בעצם להציג כאוות נפשם. ולכן הסבירות שאנחנו נצליח בהליך משפטי למנוע את ההליך המנהלי הוא קלוש ביותר. הצלחנו כן לשחרר אותם ולמנוע את מעצרם בהליך משפטי פתוח, פלילי, רגיל ודמוקרטי, אבל במעצר מנהלי קשה מאוד להילחם. שאלה אחרונה, האם יש לך איזה שהם כיוונים עליהם אתה שולח את חיצי ביקורתך? בראש ובראשונה למחלקה היהודית בשבק ולמפלג הלימוני אמר שי, לא ייתכן שהמחבלים שהרגו את הלל ויגל יניב, השם יקום דמם, משוחררים, שפיגועים נעשים כמעט כל שעה ביהודה ושומרון, וצוותים כל כך גדולים, אמר שי, שגם טען בבית המשפט שיש להם הרבה זמן, כי יש להם הרבה תקנים, מדובר ביחידות שהוקמו במיוחד כנגד מתיישבים, והדבר הזה צריך להפסיק גם את ההזרמה של הכסף ליחידות האלה, וגם לסגור אותם, אין בהם צורך, יש כל כך הרבה, עשרות אלפי נשקים לא חוקיים ברחבי הארץ, בלוד, בירושלים, בחרוארה ובכל מקום, ואנחנו רואים ששבק וימר לא מתעסקים בזה, לא מצליחים בעצם להחרים את הנשקים האלה, יש סדר עדיפויות, ובטח ובטח שלא, שהם כאן הם פוגעים בסדר עדיפויות, קודם תחרימו נשקים, מאויבי ישראל טרוריסט, מגורמים טרוריסטים שרוצים לפגוע בנו ופוגעים בנו מדי יום ביומו, אחרי זה תפנו לדברים אחרים. עורך הדין נתי רום, ארגון חוננו, תודה רבה לך, ושניפגש בשמחות קצת יותר עליזות מאלה. אמן. תודה לך, שלום, תודה לכם שהייתם עמנו, ביי ביי ולהתראות.